הסעיף שהיום אנחנו נלמד עליו זה תוכניות חיסכון, ביטוח חיים, קופות גמל וכל מה שלא ניירות ערך בבורסה. זה סעיף הכי שנוי במחלוקת. תגובה ראשונה של כל בן אדם צעיר שאני עושה לו הצהרת הון, אומר אין לי שום נכסים. אבל בעצם אנחנו נכנסים להר הכסף ואנחנו שולפים לו כל הקופות חיסכון שמעסיקים פתחו לו בכל מיני מקומות, גם שהיו לו לפני 20 שנה, אז מגלים שיש לו כסף. אנחנו צריכים קודם כל להיכנס, לשלוף את הדוח, לעבור באזורים אישיים כל אחד מהקופות שמופיעים בדוח, לשלוף דוח שנתי, ובדוח שנתי מקוצר אנחנו נראה אישור להצהרת הון. מה שמאוד חשוב בעצם זה להתייחס, באישור להצהרת הון, להתייחס קודם כל סכום שמופיע לאישור מס להצהרת הון, ואחד הדברים הכי חשובים, ושאף אחד לא יודע, אבל להתייחס רק לחיסכון של העובד ולא חיסכון של המעסיק. למה זה חשוב? זה חשוב להצהרת הון שנייה, אני לא ארחיב, פשוט זה הסכום שצריך להופיע בהצהרת הון. אנחנו גם מכינים נייר עבודה, גם מצרפים את כל הדוחות, בסדר? ואז אנחנו רושמים בסך הכל סכום בתוך ההצהרה. אוקיי? מקווה שברור לכם.